היי חברים, כאן אמיר מחלילית, זו ה-E2ST1 של ESP. ה-ST1 היא גיטרה סופר ורסטילית. הגוף עשוי עץ אלדר עם קווילטד מייפל טופ בצבע אמבר, מהמם. גשר צף של פלויד רוז, מקורי. צוואר מייפל חזק וקשיח, 24 פרטי עם אקסטרה ג'מבו. פיקאפים של סימור דנקן, ממש ממש מגוונים בסאונד. הם מציעים בעצם כל מה שאנחנו צריכים מאמבקר בברידג' שיהיה מלא ומידרינג'י, עד נק פיקאפ סינגל קויל מנצנץ וקריסטלי. 5 מצבים ומעגל טרבל בליד ממש ממש טוב בכפתור ווליום, מאפשרים לנו בעצם לגן מה שאנחנו רוצים ולעבור מסגנון לסגנון בלי שום בעיה. בואו נשמע אותו קצת.